אומרת מזון, זה שקר גס. שיפסיק לבלבל את השכל החיתי הזה. אין כזה דבר המהות. יש צרכים, למדינה יש צרכים, למלך יש צרכים, ככה זה. יש רצוי ויש מצוי. אז אמרתי לפרעה שנלך רק ל3 ימים. למה להיות קטנוני? רמאות? אני? אבל מה עם הקטע שהתחפש לזונה? למה זונה? בישה. גניבת ברכה? לא נראה לי, ממש לא מתאים כרגע. חוץ מזה אנחנו כבר תרמנו במשרד. תבוא יום אחר, יותר טוב. תראה, להתחפש סתם ככה בקונדסות זה בסדר. אבל כל הממבו ג'מבו של רוחות רפאים זה כבר מוגזם. מה, שומר אחי אנוכי? תמיד קל להאשים את השם גיבל! אני שונא שמאשימים אותי! אני שונא! אבל התכלס, לא מתאים כל כך להתראיין עכשיו. באנו מרחוק, הלכנו מלא, גמורים. אתם גמורים? ממש. גמורים. זה אני יכול! וזכותי. הוא סחוט ספציפית. אני לא סחוט, אבל הוא סחוט. אבל גמורים.